ערב טוב, תודה רבה. נגדיר מה המוצר, מהו הסופר פארם. סופר פארם בישראל זה שם גנרי לאותו מוסד קמעונאי שתחת תחת קורותיו נמצאים שלושה אגפים, אגף של תרופות, בית מרקחת, אגף של קוסמטיקה ויופי, ואגף, אנחנו קוראים לו כללי, בעולם הוא נקרא דרוגריה, מוצרי תינוקות, שמפו, היגיינה נשית, מוצרי נייר אחרים. והחיבור של שלושת הגורמים האלה יחד הוא ייחודי בצורה שהוא התפתח בישראל. אמנם הגענו לפה כחברת בת של שופרס דרגמארט, אז היינו חברת בת במהלך 5 שנים עד ששופרס דרגמארט נרכשה על ידי חברת בריטיש אמריקן טבקו, שלא הייתה מעוניינת בהשקעה ישראלית שתפריע להם בעסקים במדינות ערב, והמשפחה שמחה לקחת את זה לחיקה. אבל סופר פארם התפתחה לכיוונים אחרים, ובעצם התוצר הזה זה תוצר שונה. ולמרות שזה נראה לנו די טבעי, כי אנחנו גם רואים אותו באנגליה בבוץ, ורואים בארצות הברית חלק דומה, במרבית העולם הדרגסטור בפורמט של סופר פארם איננו קיים. עכשיו צריכים להבין שסיבות לכך הן בעיקר מגבלות רגולטוריות, ומרבית המגבלות הן מתחום התרופות. בתחום של מוסדות שמוכרים תרופות, מה שנקרא בתי מרקחת במרבית העולם, יש מגבלות של מרחק, גם בישראל עד שנת 93 היה מרחק מינימלי של 500 מטר בין בית מרקחת אחת לשני. במרבית מדינות אירופה ישנן המגבלות האלה, אם זה מרחק, אם זה מספר פר קפיטל, כל כך וכך אלפי אנשים, מותר בית מרקחת אחד. יש מגבלה על בעלות, בצרפת העלו את זה מאחד לשלושה בתי מרקחת, בגרמניה זה שלושה בתי מרקחת. באיטליה יכולה רשת להחזיק בית מרקחת אחד, כנ"ל ספרד, כך שמרבית אירופה חסומה. המגבלות שתיארתי, בעצם יש מגבלות נוספות, מגבלות גם של מגוון המוצרים שמותר למכור תחת בית מרקחת. גם בישראל יש מגבלה, אנחנו לא יכולים למכור מוצרי מזון פרש, טרי בסופר פארם. במדינות בעולם יש מקומות שבהם אפשר למכור גם מוצרי איפור, יש מקומות שלא ניתן למכור מוצרי גילוח בבית מרקחת. התחומים האלה והמגבלות האלה הם בעיקר שרידים של העבר. חלק, אותם קטעים קטנים של הגנת הציבור הם שרידי העבר, והמסה היא עדיין קטע של גילדות שמגינות על מרכזי הרווח שלהם. המגבלות האלה נמצאות במפתיע בסוגים שונים מעבר לאירופה, בטורקיה, בירדן, במדינות שלכאורה אין ביניהם קשר, והם מוצאים שהמגבלות כתובות כמעט באופן זהה. הבעיה שזה מייצר, להיכנס למדינה ולפתוח אותה, לפתוח רשת כמו סופר פארם, היא בעצם גם היתרון העיקרי שלנו. כי המגבלה הזאת בעצם מנע התפתחות של רשתות בינלאומיות. ורשתות גדולות קיימות כמו הרשתות האמריקאיות, מעדיפות לא לשבור את הראש בהתמודדות עם אותן מגבלות. התוצאה היא ש... כמות השחקנים בתחום מאוד מצומצמת, ואנחנו מכירים את בוץ. יש עוד את רשת ווטסון מהונג קונג, ובגדול אלה השחקנים שאנחנו מוצאים בזירות השונות. מעבר לתחום התרופות, עוד אזור עם המון מגבלות, נשמע מוזר, אבל תחום הקוסמטיקה. בתחום הקוסמטיקה יש פלח מרכזי שנקרא קוסמטיקה סלקטיבית, והשם סלקטיבי נגזר מזה
שהחברות באותו תחום הן חברות שמוכרות את המוצרים שלהן באופן סלקטיבי. חברות כמו דיור, שנל, אסטי לאודר, קליניק, הן חברות שמוכרות למספר מצומצם של דלתות, כך הם מגדירים עסק, של דלתות בכל מדינה, על מנת לרכז מחירות באותן דלתות, באופן שיאפשר השקעה כבדה בריאות ובדיול. הנושא הזה אושר תחת מגבלות על ידי רשויות ההגבלים העסקיים במרבית מדינות העולם. ובעצם להבדיל ממוצר רגיל שבו היצרן, אם זה של קוקה קולה או של מים מינרליים או כל תחום אחר שרוצים להיות בכמה שיותר מדפים ובהפצה כמה שיותר רחבה, הם מגדירים מראש מספר מצומצם של דלתות. ובתחום הזה בעבר היה תחום שנמכר בעיקר בדפרטמנט סטור בחנויות קולבו, שבאמריקה זה עדיין התחום העיקרי למכירת קוסמטיקה יוקרתית, מייסיס, בלומינגדל וכיוצא בזה, ובאירופה היה פעם גלרי לפייט והרשתות האנגליות, ונפרץ במידה מסוימת על ידי ספורה, אבל עוד לפני כן, סופר פארם ובוץ היו שתי חיות מוזרות שבהן נמכרו מוצרים סלקטיביים, באופן שהיצרנים לא אהבו, אבל נאלצו להרים ידיים מול ההצלחה. כשסופר פארם נדדה לישראל, היא הגיעה מצפון אמריקה, ששם מרבית ההכנסה והרווחים מגיעים מתחום התרופות. אני רוצה לציין שרשת כמו וולגרינס בארצות הברית של 1,500 מטר, אותם 150 מטר של אזור התרופות אחראים ל-80-85% מהרווח, וכל האלף וכמה מטר בחזית כמעט ואינם מוכרים דבר. אותה סופר פארם הגיעה לישראל ומצאה בסוף שנות ה-70 שוק שנשלט על ידי קופת חולים כללית, כשכל הספקת התרופות נעשתה בתוך מרפאות קופת חולים כללית, ו-25% היה בעצם מחוץ לזה, שהתחלק על בתי מרקחת רבים, ובקטע דרוויניסטי נאלצה לפתח את חזית החנות ונכנסה לתחום הקוסמטיקה הסלקטיבית, שהיה תחום שלא היה קיים באותו תקופה בישראל. באותם ימים מדינת ישראל היה למבוגרים השקם וכל בו שלום, מוסדות שאינם איתנו היום, והמשבר לצרכן לא היה בקוסמטיקה סלקטיבית. אז היה אזור לא מטופל, לא הייתה פרנסה בתרופות, זה נכנס פנימה והתפתח התופעה הזאת של קוסמטיקה סלקטיבית, ליד תרופות, ליד הדרוגרי, השמפו והתינוקות. כאמור, בעולם האמריקאים לא מתעניינים בחוץ, יש להם עדיין, בגלל הרווחים המאוד מאוד גבוהים שלהם על תרופות, רצון להמשיך ולהתרחב בצפון אמריקה. האוכלוסייה שלהם, מקור הרווח שלהם, שזה בעיקר אוכלוסייה מבוגרת, עם הגידול בגילאים במשך החיים, בתוחלת החיים, זה רק שוק שהולך וגדל מבחינתם, והיכולות שלהם הם כרגע, כשאנחנו נהיה איתם שיחות ב-2000, מה אתם אומרים על סין, הם אמרו, אנחנו אמורים עדיין לגדול פי 3 בארצות הברית. הם השלימו את הפי 3 הזה, ובאותו שלב הם עדיין לא חצו את הגבול לקנדה. האמת שעד היום וולגרינס עוד לא נכנסה לקנדה. אז בטח לא לסין ומקומות כאלה מטורפים. בוץ בשנות ה-70 החליטה שהיא מנסה לכבוש את העולם, שמה צעד ראשון בקנדה, שנתיים לא מוצלחות מול שופרס דרגמרט, התקפלה, חזרה לאנגליה ולקקה את הפצעים 17 שנים, עד שניסתה עוד פעם. בשנות ה-90 יצאה לתאילנד, לבת אחת פתחה את תאילנד, יפן והולנד, סגרה את יפן, מכרה את הולנד, ובתאילנד עברה למודל של זכיינות עם סניפים מאוד קטנים. ווטסון,
שזה ווטסון שייכת לבעלים של אורנג', הבעלים המקוריים של אורנג', אצ'ינסון ומפואה. ווטסון הלכה והתרחבה במזרח הרחוק, בטיוואן, פיליפינים, כל ארצות המזרח. נכנסה לסין בתחילת שנות ה-2000 ונתקלה בקושי של התרחבות עם בתי מרקחת. במקביל היא פתחה משרד באירופה, במשך 5 שנים לא הצליחה לפתוח סניף אחד עם בית מרקחת, ואז עשו שם שינוי כיוון, עברו לפתיחה של סניפים ללא בתי מרקחת בסין, וקנו רשתות דרוגרי ללא בית מרקחת באירופה. תחת המצב הזה, סופר פארם, למרות שאיננה ענקית, אנחנו היום אנחנו כבר הרבה יותר גדולים, היום אנחנו רשת של 1,400,000 דולר. והיינו הזדמנות. מה זה 1,400,000 דולר? לא הבנתי. מיליארד, 1.4 מיליארד דולר. מרבית הסכום בישראל, כמיליארד 100, עוד 250 פלוס בפולין, ולסין אני אתייחס, קנינו רשת, היא עדיין לא ממותגת סופר פארם. עוד מילה לגבי הרווחיות על תרופות. נגעתי בזה כשדיברתי על השוק האמריקאי. במדינת ישראל, כמה שאנחנו מקים את עצמנו, גם בשוק הבריאות, מתקיים אחד מהשווקים הכי משוכללים בעולם בתחום הבריאות. מבחינת מערכות מידע, זה שוק עם מידע כמעט מלא של מערכת הבריאות על החולה. בתיק הרפואי הממוחשב של כל חבר קופה, יש גם את תוצאות המעבדה שלו, גם את הבדיקות האחרונות אצל הרופא, וכמובן כל תרופה שהוא רכש במדינת ישראל. בצפון אמריקה, בית מרקחת בזמנו, הנכס העיקרי שלו היה, זה לא היה תיק רפואי, בעצם זה רק היה patient profile, התרופות שאותו לקוח צרח, והיכולת למנוע שימוש לרעה בתרופה שמתנגשת בתרופה אחרת, ושיא הטכנולוגיה שם כשרשת ארצית אומרת, אם תקנה אצלנו בחוף המערבי, גם בחוף המזרחי כשתבוא, נוכל לדאוג לך. פה זה קיים באופן אוטומטי, ולקוח של קופת חולים מכבי, לא משנה באיזה בית מרקחת של איזה רשת, הוא רוכש את התרופות, הוא מוגן, ואם התרופה הזאת מתנגשת עם משהו, זה נעצר במחשב. הרופא שרושם את המרשם, ישר זה עולה לענן אלקטרוני. אם שם יש בעיה רפואית, זה נעצר שם. אם בעיה נוצרת אחרי זה, בין נתינת המרשם לביקור בית המרקחת, זה נעצר שם. תחת הסביבה הזאת, עולות השאלות הבאות. סופר פארם מחפשת לפתוח מדינה. מה הנושאים שצריכים לבדוק? קודם כל, בבחירת מדינה, תחת זה שלוקחים כוודאי שתהיינה קשיים בהתמודדות עם ארגוני הרוקחים השונים, ותחת זה שעם חברות הקוסמטיקה יהיה חוסר החיבה הבסיסי, יודעים שיוצאים למאבק. וכשיוצאים למאבק, צריך שהפרס יהיה שווה את זה, ומדינות כמו קפריסין או אפילו יוון, הפרס איננו מספיק גדול. הכלל שלנו כרגע הוא שמדינות כאלה צריכות להיות בגודל של למעלה מ-30 מיליון דולר. השלב השני, שותף כן או לא, כאשר יתרון של שותף אמור להיות בידע מקומי, יכולות מקומיות, כשהחיסרון של זה, זה כמובן פחות גמישות, פחות אורך נשימה בהשקעות, ובעיות שתשמעו בדוגמאות שאני אציג בקרוב. השלישי, נושא של שליטה. אתה נמצא במצב של שליטה, אם אתה עם שותף, איך בונים לו אקזיט, אפשרות יציאה של אותו שותף. רביעי, מה הם הכוחות המקומיים המאוד ספציפיים של אותו שוק. החמישי, היחס של הבינלאומיים לאותו שוק. שחקנים מאוד גדולים, כמו פרוקטר אנד גמבל, וקימברלי קלארק, ויוניליבר,
שחקנים שפועלים בכל העולם, ולפעמים מה שמעניין אותם זה לא מה טוב באותה מדינה, אלא איך זה משפיע על האינטרסים שלהם במדינות שכנות. יחסי השלטון כמובן, ואחרון, איך מכנים תוכנית עסקית, לתת את זה לחברת ייעוץ, או יש דוגמה, טויז אר אס שנכנסו לישראל, וזו הדוגמה הכי רעה, איך עושים תוכנית עסקית. בראש שלהם זה היה נראה איך ממקסמים את התחום, הם אמרו כל מי שרוצה לקבל זיכיון של טויז אר אס יכין תוכנית עסקית, ובהתאם מי שיעשה את התוכנית עסקית הכי רווחית הוא זה שיקבל את זה, כמובן שהוא ישלם את המחיר הכי גבוה, והמודל הזה קרס להם כשכל המדינות שהם פתחו תחתיו התמוטטו והם נאלצו להחזיר את כל הכספים חזרה. תחת המצב הזה בדקנו את פולין. אז למה פולין? קודם כל 40 מיליון איש. ב', הדבר הכי חשוב, בעלות התאפשרה שמה על יותר מבית מרקחת אחד, היה בעצם בעלות בלתי מוגבלת, יכל גוף להיות בעלים של כל מספר של בתי מרקחת. סיבה נוספת, באותה תקופה הסתובב פה יהודי בשם ז'אן שארל נורי, שהוא הבעלים של רשת קסינו, ג'יאנט, רשת מזון צרפתית, שמאוד התעניין להשקיע בסופר פארם, אבל שלב ראשון אמר בוא נעשה יחד את פולין, ובנינו יחד את התוכנית העסקית, הוא היה עסוק בארגנטינה ובברזיל, ומצאנו את עצמנו נאלצים לפתוח בלעדיו, ואז יצר איתנו קשר גוף אחר, חברה שהייתה קמעונאית מאוד גדולה בתחום גם בתחום הביסום של לכאורה קונפליקט, אבל גם הייתה בעלת מרבית הסוכנויות של הקוסמטיקה, היא הייתה הנציגה של דיור, של שיסדו ושל לנקום, מרבית החברות הגדולות, זה היה אמור לפתור לנו את הבעיה הזאת. הייתה בעלת רשת דפארטמנט סטור שהתכוונה לעבור פירוק ובנייה מחדש, מה שהציף המון נדלן ותשתיות קמעונאיות אחרות. הסניף הראשון שחתמנו עליו היה עם חברה ישראלית, חברת קרדן, נחתם בישראל. זה בעצם היה הקניון הראשון המודרני בפולין, גלריה מוקוטוב. ההסכם נחתם ב-99. הנושא שהיה לנו ברור, שאומנם החוק עומד לצידנו, אבל יאתגרו אותנו בו, זה היה נושא מגוון המוצרים. פולין זה מדינה שבה בבית מרקחת אסור למכור איפור, אסור למכור תכשירי גילוח ועוד ועוד ועוד, והלכנו על פתרון של חנות בתוך חנות שבו בית מרקחת קטן בתוך דרגסטור גדול. פנינו, עשינו את התוכניות, שלחנו למשרד הבריאות כמו בארץ, אמרנו תגיבו, תאשרו, אמרו אנחנו לא מחויבים להגיב, אנחנו באים לביקורת פתיחה ואז נגיב. בנינו את הסניף בהתאם לתוכנית הזאת, הקניון מוכן לפתיחה, הם מגיעים, אומרים לא, למה לא? יש לנו 30 יום להגיב, ביום ה-30 הגיע המכתב עם התשובה לא, כי אנחנו, פרשנותנו, צריך כניסה ישירה לבית המרקחת, והוא אצלכם בסוף, וצריכים לעבור בדרך בחנות אחרת, אנחנו צריכים משטח הקניון כניסה ישירה לבית מרקחת. שברנו את הראש מה עושים, לא פשוט, ואז בנינו איזשהו מעבר, ואמרנו הנה זה הרישיון, אמרו לא, כלומר עוד פעם, אותו תהליך, תבנו, לא ישרו מראש. אחרי שהרסנו ובנינו נכנסו עוד פעם 30 יום, ואז הם אמרו לא, זה צריך להיות מבודד בקירות עד התקרה, זה לא סתם שהשטח רצפה הוא נפרד. עשינו בסופו של דבר אחרי הבנייה השלישית ואחרי 9 חודשים של צוות עובדים וסחורה על המדפים בלי הכנסות, הם נאלצו לאשר. מה שבנינו בעצם זה מעין מנהרה שהלקוח לא רואה אותה. בנינו קירות, הקיר מוביל לתוך בית המרקחת על הכניסה הימנית, כשהקירות מוסתרים על ידי מדפים משני הצדדים, כשנגמר המדף זה בעצם דלת ואז מתחיל עוד מדף, והצלחנו, ומעל המדף העליון שמנו זכוכיות, מה שללקוח נתן תחושה, לקוחות ישראלים שמסתובבים לא שמים לב שהם בעצם הולכים בתוך מחילה. שברנו את רשות הרוקחות בוורשה, והסניף השני נפתח במחוז דרומי, ושם החנות אמרנו פתרון קל, זה היה חנות פינתית, אמרנו מצד אחד ייכנסו לחנות, מהצד השני יש כניסה ישירה לבית מרקחת, שם המציאו פטנט אחר וטענו לא, לא מרשים מעבר מאחד לשני, והתחילו איומים ואנחנו פנינו למשטרה,
עוד פעם, 9 חודשים, ובסופו של דבר הם הרימו ידיים, והסניף השני נפתח, ואז הם החליטו שהבינו שאין ברירה, אנחנו לא נצליח לשבור את החבר'ה האלה בקטנה, והלכו לשינוי חוק, ושינו את החוק, העבירו הצעת חוק שבית מרקחת אחד לרוקח אחד, ומצאנו את עצמנו תקועים, בלי יכולת לחתום על חוזים, כי כל ההתפתחות העתידית עמדה בספק. לכל רוקח או לכל בעלים? מה? לכל רוקח או לכל בעלים? לכל אדם או ישות משפטית מותר להחזיק בית מרקחת אחד. אז אם זאת חברה, יכול להחזיק בית מרקחת אחד, אם זה אדם פרטי, כנ"ל. מה ההבדל? בארץ כל זכיין הוא ישות משפטית. אבל בארץ הזכיין הוא לא בעל הרישיון, הרישיון הוא שלנו. ולחיות בסביבה שבה הזכיין, זה שמחזיק את הרישיון, ואם הוא מחליט להיפרד ממך, הוא ממשיך להחזיק את הסניף, ולא... הזכיינות בארץ, אני... זה הרצאה אחרת אולי, אבל זה מודל... מודל שמבחינת השליטה שבו זה די כמו רשת מרכזית. אנחנו בעלי הנדלן, אנחנו בעלי המדפים, והזכיין איננו משקיע כסף בזיכיון, אבל מצד שני גם כשנפרדים ממנו, ואפשר להיפרד מנוחה צדדית, הוא גם איננו מקבל כסף כשהוא נפרד. במצב ההוא הקפנו ונכנסנו למהלכים של פעילות לוביסטית, שנמשכה שנתיים. במהלך השנתיים האלה, השגרירות הקנדית עבדה קשה, שמעון פרס עבד קשה. בסוף הנושא נסגר בוועידת הנשיאים היהודית בניו יורק, כשראש ממשלת פולין בחדר הצדדי הסכים לשנות את החוק חזרה. בשלב ההוא הצלחנו גם לפני שלב הזה. זה היה מצב שהשחקנים של הקוסמטיקה הסלקטיבית שיתפו איתנו פעולה, כי המצב היה די לא מתקדם בפולין. במהלך השנתיים האלה של ההקפאה נכנסו ספורה ודאגלס, ומצאנו את עצמנו עם שוק קוסמטיקה שאומר, אוקיי, עברו שנתיים, אנחנו שינינו את דעתנו, לא מוכנים לספק לכם יותר סחורה. יש קטע בקוסמטיקה הסלקטיבית שמאפשר להם לא לספק, אמרתי, יש חוקים של הרשויות ההגבלים העסקיים, והם יכולים לדרוש, אני מוכן לספק סחורה רק אם יהיו שם עוד חמשת, או נגיד 4 מ5 הברנדים המובילים. אז צריכים להיות שם מבין שנל, לאודר, קליניק, אידיור, שיסדו ושנל, צריך 4 מתוך 6 האלה. אף אחד מהם לא אומר לך לא, הוא אומר תביא את האחרים, אתה הולך לאחר, תביא את ההוא, אתה הולך להוא, וככה אתה עושה את המעגל הזה. 3 פעמים עשיתי את המעגל הזה עד שהרמנו ידיים. ובעצם מצאנו את עצמנו בסיום הסיבובים האלה בשנת 2006 עם הפסדים של 20 מיליון דולר. ובשלב ההורים 5 סניפים, הפסדנו חתימות של כל התנופה של פתיחת הקניונים הייתה באותם שנתיים. את הקניונים המובילים הפסדנו, והגענו למצב הזה שהיה די נראה נואש. אצלנו מבחינת סימנים לשינוי או לתקרה, זה הנקודה של גידול במחירות בחנויות זהות. כשמנטרלים את החנויות החדשות, בכמה אחוזים גדלים הסניפים הקיימים. וב-2006 קיבלנו החלטה להוציא את כל הקוסמטיקה היוקרתית החוצה, כלומר היה לנו כמה ספקים שעוד הסכימו להמשיך למכור, אבל המסה לא הייתה קיימת שם, ועברנו לקוסמטיקה עממית בלבד, מה שנקרא מייבלין, רבלון, בארץ זה ג'ייט וקרליין ודומיהם. והתחלנו לראות במקביל גם גידולים במחירות חנויות זהות. מבחינתנו בשלב ההוא ידענו שהאף התחיל לצאת מהמים, למרות שההפסדים בשלב ההוא עדיין היו כבדים, אבל היה ברור לנו שהכיוון הוא כבר כיוון חיובי.
ואומנם שנה אחרי זה הגענו כבר לאיזון של אבידה, שזה רווח ללא פחת ומימון, ושנה אחרי זה הגענו לאיזון של רווח תפעולי, ושנה אחרי זה עוד אחת כבר היה איזון מבחינת רווח נטו, ואחרי זה הרווחים הלכו וגדלו, ומתישהו ב-2011 כבר כיסינו את כל ההפסדים, והיום זה מהווה כ-30% מהרווחיות של, של הרשת. הפעילות בפולין. אפשר שאלה? מה? שאלה? כן. אתה נמצא מקורת זמן שאתה רואה 20 מיליון דולר הפסדים, אוקיי? בכל זאת אתה מחליט להישאר שם. איך אתה מסביר את זה לבורד שלך? איך אתה מסביר את זה? אצלנו הבורד זה... אז זה היה משפחת קופלר. והם עברו תהליך דומה כשנכנסו לישראל. בישראל הרשת נפתחה ב-78 ועד שנת 86 היו הפסדים. אז. כשאתה חווה תקופות קשות, אתה מקבל רמה גבוהה של שרידות. ב' הם גם ב-2006 כבר ראו שהאף מתחיל לצאת. מאותו רגע כבר זה שההפסדים ממשיכים להצטבר כבר לא מטריד, אתה כבר מתחיל לראות את, את היציאה. אבל אז, כשאמרת שעברנו לקוסמטיקה העממית, עברנו לקוסמטיקה העממית באיפור וטיפוח, אבל בביסום, התחלנו לקנות בשוק המקביל. התחלנו לקנות בשמים בשוק המקביל ולמכור אותם במחירים הרבה יותר נמוכים מאשר השחקנים המרכזיים בפולין. ולא ספרו אותנו עדיין, כלומר אנחנו איימנו שנעשה את זה אם לא יספקו לנו. אבל ככל שהשנים הלכו והתקדמו, הפכנו להיות שחקן מוביל בשוק הביסום. בשנת 2013 פולין הייתה עם 40 סניפים בממוצע, ישראל הייתה בממוצע עם 170 סניפים, ופולין מכרה 35% מהכמות ביסום שישראל מכרה. זאת אומרת, זה הפך להיות השחקן, אחד השחקנים המובילים בפולין במחירת ביסום, והשוק התחיל להתחרפן שם. ואותם פרצופים, היה שם את הספק, את מנהל הייצוא של שנל, שבאותה תקופה שהריצו אותו סביב המעגל, איתו אפילו לא זכיתי להיפגש, כי הוא כל פעם היה מבריז לי ולא מגיע לפגישה, גם כשזה היה בצרפת והייתי מחכה. פתאום, לפני 3 שנים, מגיע לפגישה השנתית עם שנל, והוא יושב שם. מה? מתחילים לדבר על ישראל? לא, לא, אנחנו צריכים לדבר על פולין. איך אתם עושים לנו דבר כזה? אנחנו שותפים כבר 20 וכמה שנים, בונים יחד את המותג, יחד, ואיך אתם עושים דבר כזה? ופוגעים במותג שנינו, אנחנו שותפים, ואתה, למרות השותפות, לא מוכן לספק לנו, והוא פשוט לא מסוגל לראות את זה, או שהוא רואה ולא... יש שם שילוב של קוסמטיקה, שזה תחום מאוד מאוד צבוע, עם ספקים צרפתיים שמעצימים את הצביעות לרמות על. מה הסיבות? לא. לא. הסיבות שמה, שהם לא מספקים? הם אומרים שבישראל, הם אמרו אז, יש פה חיה מוזרה. בישראל ובאנגליה חיות מוזרות. למה? אתם חזקים מדי, חייבים לספק לכם. אבל במדינות אחרות לא מוכנים. זה לא שומר על העיצוב של המוצר, כאשר תחת גג אחד נמכרים חיתולים ומוצרים של שנל. הם גם את ספורה לא אהבו במקור. הם העדיפו דפארטמנט סטור, שבו המותג מקבל את הממלכה שלו, ובדוכן אחד יש את האיפור, את הטיפוח, האור והביסום. הכל בממלכה אחת. באה ספורה והרסה להם את המודל גם כן. והם נלחמו בספורה בהתחלה, שמה את הביסום עם בשמים אחרים, את האיפור עם מוצרי איפור אחרים ואת הטיפוח עם אחרים. שברו את המותג למרכיביו. לא אהבו, לא אהבו, הגיע לגודל מסוים, נאלצו להתחבר איתו. אבל פה היה עוד אלמנט אחד שעבד מאוד נגדנו. הבעלים של ספורה, זה נקרא LVMH, לואי ויטון או ANSC, הוא גם שחקן יצרן הקוסמטיקה בין המובילים בעולם. המותגים של ג'יוונשי, גרלן, קנזו, דיור, הם כולם שייכים לאותם בעלים שהם של ספורה. אז כשהוא לא רוצה שיקום לו מתחרה בפולין, הוא כמובן גם דואג
שהמתחרה הזה התפגר, ואמר לי את זה המנכ״ל של ספורה, ג'ק לוי, פגשנו אותו בפריז חצי שנה לפני שהוא נפטר, והוא סיפר את הסיפור. אבל גדל העסק בפולין, הגיע, ובשנתיים האחרונות יש מחבש. קיבלתי טלפון בשבוע שעבר מדיור, שאומר, עוד פעם, אותה שיחה, שאיך אני עושה לו את הדבר הזה בפולין. אני אומר לו, שמע, אני לא מסוגל להביא לפולין את העזרה, אז אני לא יכול לדרוש מהם להפסיק. הוא אומר, אני צריך to reconsider, ואני אומר לו, if you reconsider, אנחנו נצטרך לראות מה אנחנו עושים, מה אתה מאיים, מה מאיים, למה, למה. עכשיו צריכים להבין, השוק האפור, שזו תופעה שמחלקות שלמות נלחמות בו, אצל הספקים, יש דיוויזיות של עורכי דין שהמטרה שלהם לעצור את המחירות של השוק האפור. מה זה מחירה של שוק אפור? אני בסך הכל לא קונה מוצר מזויף, אני קונה מוצר שחברת דיור מכרה אותו, הגיע לרשתות או לחנויות דיוטי פרי, והם מכרו מהעודפים מהצד למישהו אחר, וזה הגיע אליי, כלומר דיור הרוויחה את הכסף שלה ולא צריכה להיות עם זה שום בעיה. הם נלחמים בזה מצד אחד, אבל הקטע הכי צבוע בעניין, שמחלקות אחרות לקראת דצמבר, כשהחברה רוצה להגיע ליעדים, מחלקות אחרות מוכרות את זה ישירות לשוק האפור. ויש לנו תמונות מתעדות גם של הדבר הזה. ודיור היא אחת הגדולות בתחום הזה, ואחת שמושלחת את הכמויות הכי גדולות. צביעות, זה הכל, צביעות. התוצאה היא שיום למחרת שיחת הטלפון הזאת, את המחלקות שהיו צריכים לשדרג ב4 סניפי סופר פארם בישראל, הם עצרו. אנחנו כנראה נפנה לרשות להגבלים עסקיים באירופה, אבל כשאמרתי שאז לא עושים את הדבר שנכון לאותה מדינה, אלא מסתכלים על השפעות רוחב, הקטע שלהם, אם אנחנו נאפשר לכם למכור כך בפולין, יש דרוגרי גרמני שאנחנו לא רואים איך אנחנו לא מאשרים לו לעשות את זה בגרמניה, ואלה השפעות הרוחב. אז זה סיפור פולין, סיפור הצלחה, עם איומים מתמשכים, של עדיין ניסיונות פעם בשנה שנתיים לשנות חזרה את החוק למגבלה של כמות סניפים שמותרת. דוגמה מאלפת אולי יותר זאת סין. בזמן שבו היה קיפאון בפולין, אותם שנתיים, אמרנו בינתיים בוא נראה שווקים אחרים, ובמזרח הרחוק כאמור אין מגבלה על נושא הבעלות, וממשלת סין הכריזה שהיא פותחת את השוק לתחרות, את שוק התרופות, שוק בתי המרקחת. עד אז התרופות נמכרו בסין, וגם היום עדיין המסה נמכרת בבתי חולים. להוציא את זה החוצה. אני בתפיסתי היה אוקיי, הסינים אנשים חכמים, בסופו של דבר יהיה את המודל הישראלי. וישבתי עם גופים סינים למיניהם, כולל רשתות ממשלתיות שהיו בחלק מהאזורים, להסביר להם למה חשוב לייצר את המודל שלנו של 3-1, כי eventually המצב יהיה שאם יצטרכו להרוויח מוצרים אחרים לא מתרופות, אי אפשר להסביר, אי אפשר לשכנע בדבר הזה. אם רק נסגור את המעגל, זה מה שקורה היום, הממשלה הסינית, אחרי שהייתה מסה מספיק גדולה של בתי מרקחת פרטיים, הורידה את המרווחים על תרופות, והיום השוק שם בכאוס. הייתה מגבלה אבל מאוד גדולה, והמגבלה הייתה שהממשלה הסינית לא אפשרה שליטה של גופים זרים על בתי מרקחת, זה נחשב לתחום אסטרטגי, ובתחום אסטרטגי הם לא רצו שליטה זרה, לא בבתי מרקחת, לא בפרטילייזר, לא בנשק כמובן, לא במדיה, אלא תחומים ובתקשורת. ואז בעצם אנחנו לא ראינו את עצמנו נכנסים ללא שליטה. פנו אלינו ב-2003 חברה ציבורית סינית בשם HKP, חברה ציבורית הונג קונגית. והונג קונג, מי שביקר בסין יודע ש הונג קונג היא נחשבת שמה לחלק מסין, כי כשכותבים יש בנמל טיסות אינטרנשנל, מקאו והונג קונג. אז יש קטע שהוא אינטרנשנל,
אבל הם טוענים, זה חלק מהם, יחד עם זאת, מבחינת בעלות, זה נחשבת לבעלות זרה. והחברה הזאת, תראו לנו, יש להם החזקה של, יש להם חברת בת, והחברת בת הזאת היא הנכס היחיד שלה, זה 51% ברשת סינית. הם רצו שניכנס בחברה הזרה, אנחנו רצינו להיכנס ישר לקמעונאות, כי אמרנו, בחברה הציבורית, הם רצו שניכנס לחברה הציבורית, יש השקעות בביוטכנולוגיה, יש השקעות במפעלי ייצור של תרופות, אנחנו לא מבינים בזה, אנחנו מבינים את העסק שלנו בלבד. הם כמובן אמרו, תרוויחו, ניתן לכם אפשרות המרה, תקנו את המניות הציבוריות, אין לכם אפשרות תמיד להמיר אותם בזה, התעקשנו, ובשלב הוא התחלנו לדבר עם רשתות אחרות, עם אפשרות של 49, אבל הגנות מסוימות, ואז באיזשהו שלב באו אלינו בעלי המניות הסינים המקוריים, שהחזיקו את 49% ואמרו, תראו, אנחנו הקמנו את הרשת, החברה ההונקונגית לקחה את זה, הם לא עומדים בהתחייבויות שלהם, אנחנו מאמינים שאנחנו יכולים לקחת חזרה את ה-100%, ואז הבנו בעצם איך זה נבנה. אותם יזמים סינים מאוד חכמים, רצו השקעה זרה, ידעו שהם צריכים, לא יוכלו לבוא למשקיע זר ולשכנע אותו, בוא תיקח שליטה, כי יגיד זה לא ניתן בהתאם לחוק. הם הלכו וקיבלו מהממשלה המקומית אישור מיוחד, והם הקימו את החברה הזרה, כשהממשלה הסינית כאילו לא ידע שהם הבעלים, הם החזיקו את זה באמצעות חברה זרה, ואחרי זה הם מכרו את החברה הזרה לחברה הציבורית. ואז אמרו, אנחנו קונים חזרת המניות ומוכרים לכם. חתמנו איתם על הסכם, היה באמת חיבה מאוד גדולה, ובתקופה שאנחנו מצד אחד חותמים נייר, והם אמורים לקבל את זה, החברה הציבורית, שלא הבנו מה היא מתעסקת, באמת כנראה היה לה בעיה במה היא התעסקה, פשטה את הרגל, וכונס הנכסים הסיני, שם את היד על המניות, והחבר'ה אלה הסינים אמרו, טוב, אנחנו נשיג את זה חזרה. שלושה חודשים ראינו שהם הולכים עם הראש בקיר, כל פעם הערכנו את ה... נתנו להם עוד גרייס של זמן, עוד גרייס של זמן, אחרי זה לקחנו עורכי דין והתחלנו לפעול כדי שהם יוכלו לקבל חזרה את המניות שלהם. ואני מספר את זה כי פה היו האיתותים הראשונים שאולי לא קיבלו את מלוא משמעותם בעינינו, אבל בסופו של דבר, עם עורך הדין שלנו, הצלחנו להביא להם חזרה את המניות. ואז, כשרצינו לחתום, הם באו עם שינוי תנאים. זאת אומרת, אופה, ואנחנו היינו בטוחים שבשלב ההוא הם אסירי תודה מפה עד הודעה חדשה. לא, התנאים השתנו, והם רצו תנאים חדשים, והם השיגו הישג ש... שעלה לנו ביוקר אחר כך, שבמקום הסכם מקורי שהיה, שזה שיתוף פעולה במחוז שלהם, זה הפך להיות ג'וינט ונצ'ר לכל סין. חתמנו על ההסכם הזה, התחלנו את הדיו דיליג'נס ואת הבדיקות, ובשלב הזה הם אמרו יאללה קדימה, לא חבל לחכות, והתחלנו לבנות את הסניפים, והם איחרו במסירת הניירות. בקיצור, אחרי חצי שנה הסניפים מוכנים לפתיחה, אנחנו רוצים לעשות את הטקס החגיגי, מזמינים אנשים מכל העולם, הם אומרים אל תבואו, אנחנו מתחרטים, אתם עדיין לא השלמתם את העסקה, אנחנו לא השלמנו כי לא העברתם את הנייר א', ב' וג'. מצאנו את עצמנו הולכים לבית הדין בהאג, ומשם לבית הדין לבוררויות בהונג קונג, ומשם הם ראו שהם עומדים להפסיד, ואוקיי, עוד איזה שיפור לטובתם בהסכם, ונכנסנו לעסקה. עכשיו, המצב בסין, כשבאים, וזה מצב גם היום, מרבית העסקים בסין מחזיקים שלושה ספרים של הנהלת חשבונות. יש ספר אחד, שזה ספר שעל פיו מדווחים למדינה ומשלים מס הכנסה. זה בדרך כלל עם רווח קטן או הפסד. יש את הספר השני, שזה הספר של בעלי המניות, שם יש עוד הכנסות, שזה הכנסות בשחור, שכוללים את זה בספר הזה, כמובן שהוא ספר רווחי יותר, ויש את הספר השלישי, שזה הספר של בעל השליטה. כך בעל השליטה גונב את בעלי המניות, בעלי המניות גונבים את המדינה, וזה התהליך. התוצאה היא שלא רציתי למנות דירקטוריון, חברי דירקטוריון מצידנו, עד שכל הנושא הזה לא מתנקה, וגם אחר כך להמתין איזה שנתיים לאיזושהי התיישנות. הקטע המסחרי היה מאוד מוצלח. האזור ההוא הוא אזור מספר 3 בעוני, זאת אומרת,
באושר הוא מספר 3 מהתחתית, מאוד עני, ובשביל זה הממשלה גם נתנה אישור מיוחד. בכל זאת המודל הצליח, המודל היה שונה, בנינו אותו אחרת. בחירות של פי 4.5 למודל החדש לעומת המודל הישן, הגענו ל-11 סניפים עם הפרוטוטייפ של סופר פארם ועוד 89 סניפים בפרוטוטייפ הישן. אבל כל פעם כשניסינו ללכת עם השותפות הזאת לחוף המזרחי, לאזורים העשירים של שנגחאי ובייג'ינג, נחסמנו, הואיל וכל החברה הסינית הזאת קיבלה חותמת של חברה זרה, כי השליטה בה היא של חברה זרה. בשלב ההוא סיכמנו עם השותפים שאנחנו מעבירים 2% לסיני ידידותי שלנו, ובמקביל רוכשים רשת בבייג'ינג שהם הביאו ורצו שנרכוש. יושבים בבייג'ינג, עומדים לפני חתימת ההסכם איתם, ואומרים להם, אוקיי, במקביל יש את הנייר של 2%, נחתום, אבל בערב שמגיע, הערב האמיתי, לחתום על הכל יחד, לא. את 2% לא מוכנים לחתום. הכל מתפוצץ, למה? כי אחרת אנחנו נשאר תקועים, לא יהיה לנו אקזיט, זה אחת הנקודות החשובות שעושים עסק בחול. אם אתה רוצה לשמור שליטה, אתה צריך לייצר לשותף השני שלך אפשרות לממש את הרווחים שלו באיזושהי צורה. אמרנו להם, אנחנו מבטיחים לכם שאנחנו הולכים פאבליק עם החברה הזאת, לא מאמינים, כן מאמינים. בקיצור, ברוגז של חודש, ואחרי זה אומרים, אוקיי, תביאו אתם משקיע, והם הביאו באמת את אחת מחברות הפיננסיות הכי גדולות בסין, זה היה צריך להיות משקיע סיני, לא משקיע עם כסף זר. הם בדקו, נתנו שווי מאוד גבוה, חתמנו חוזה, שבו הם מדוללים, אנחנו משקיעים לפי אותו שווי, וכשהגיע מועד הקלוזינג, הם רק הוסיפו אז תנאי חדש, באזור שבו הרשת פעילה, הם רוצים לשמור שהשליטה תעבור לידיהם, הכל התפוצץ עוד פעם. שלושה משפטים במקביל, בוררויות בשתיים בהונג קונג ואחד בבייג'ינג. ההסכם החזיק מעמד, ושוב הם עמדו לפני הפסד, ואז הם קנו את הרשת בפי 4 מההשקעה שלנו. באחוזים זה הצלחה פנומנלית, בכספים הצלחה הרבה יותר קטנה, כי כל ההשקעה הייתה בערך 2.5 מיליון דולר, ולכן הרווח לא היה דרמטי. הנושא של הסכם בסין, נושא של הסכם בכלל בעולם המערבי, זה משהו שאומר, יש מערכת כוחות בנקודת חתימת ההסכם שכוללת את התחזיות והציפיות קדימה של שני הצדדים. בואו נשים אותם על נייר, ומאותו רגע זה כבר לא רלוונטי מה יקרה, הנייר הוא השולט. ובסין ההסכם הוא יפה, אבל בכל שלב קדימה זה נבחן מחדש לפי מערכת הכוחות באותו זמן. זאת אומרת, אם יש צד אחד נגיד שיביא ידע ויצפה שהסיני אחרי זה יביא את התמורות שלו, once הידע עבר, הצד השני לא יגיע כי הכוחות השתנו. הידע כבר עבר והחוזה לא שומר את הדבר הזה. כאמור, מכרנו את ההחזקה ושנה אחרי זה החוק השתנה. והחוק היום בסין מאפשר לחברה זרה להחזיק שליטה בבית מרקחת, קנינו רשת חדשה והסקנו את הלקחים מהסיבוב הראשון. קודם כל אנחנו משקיעים את הרווחים, כך שעדיין הסנריו השלילי שאני שם לו 50% סיכוי שנקום בבוקר ונמצא שאין לנו רשת, אז במקרה הכי גרוע סיימנו את כל ההרפתקה של סין בלי רווחים. אבל עוד מסקנה הייתה אנחנו חייבים שליטה מלאה באופן שוטף, זאת אומרת שהדירקטוריון יהיה שלנו, שיושב ראש הדירקטוריון יהיה שלנו, ושהחותמת, יש בסין חותמת פיזית מעץ, והחותמת הפיזית הזאת, מי שמחזיק אותה הוא בעל השליטה האמיתי, אז החותמת תהיה אצלנו. כדי שנוכל למנות את כל האנשים האלה צריך שהחברה תהיה נקייה, ולכן לא ניתן לקנות חברה קיימת, צריך לקנות, להקים חברה חדשה ולקנות עסק ולהעביר אותו פנימה, ויש לזה מחיר, והמחיר הוא 15 חודש שאנחנו מתעסקים עכשיו בהעברת הרישיונות פנימה, ונראה שהשלב האחרון אמור לקרות ברביעי לאפריל, ואז נוכל
להסב את הסניפים תחת השם סופר פארם. כמות החנויות שהן קטנה, כי מה שקרה בינתיים בשוק הסיני זה כמו שצפינו, המרווחים מאוד ירדו, וחנויות קטנות הן חסרות משמעות, כי הן מוכרות רק תרופות ולא עסק רווחי כבר, ואנחנו מעדיפים לקחת רשת שכמו זאתי, שאומנם רק 15 סניפים, אבל 6 ניתנים להסבה לסופר פארם, מאשר רשתות שמוצעות לנו בשנחאי של 400 סניפים, שרק 20 מתוכם ניתנות להסבה. זאת המסקנה השנייה, והשלישית, שותף פחות מבריק, אבל יותר אמין. ובחירת השותף, אני חושב שזה קטע קריטי ביציאה לפעילות בינלאומית, לכניסה למיזם בינלאומי, ובמיוחד בסין, והמסקנה הברורה מאוד זה שהשותף, לא מספיק שיהיה שותף סיני, הוא צריך להיות שותף מהמחוז, והשותפות איתו חייבת להיות מוגבלת לאותו מחוז, כי במחוז אחר הוא כמעט חסר השפעה, או אפילו שותף סיני במחוז אחר עשוי לקבל יחס עוין. והמבנה שלנו היום הוא כזה שהתוכנית היא שבמחוז הבא שנלך יהיה שותף אחר, בכל מחוז יהיה לנו שותף של מיעוט מאותו מחוז. נושא השליטה... כרגע עם השותף הזה הוא 48. הבעיה שלנו עם המחוזות האחרים שאנחנו מדברים, ששם עדיין לא מוכנים להעניק לנו את השליטה, שחקנים יותר גדולים. אנחנו, הם כולם מבינים היום שלעשות סניף גדול זה לבד לא הפתרון, כי אתה יכול למצוא בסין גם סניפים של 1,500 מטר שמוכרים רק תרופות. באותה תרופה 30 פעם, חסר משמעות. חסר להם את, את הידע הזה, אז הם כולם מגמישים יותר ויותר את העמדות, אבל הם עוד לא הגיעו למצב של מוכנים לתת שליטה. אחרי שנראה שהיכולת עדיין נשארה בבייג'ינג, אנחנו מאמינים שהשיחות תהיינה אחרות. עוד תהליך מאוד מעניין עם החברות הסיניות, ובכלל עם סין. בהתחלה הבעיה שלנו הייתה איך מייצרים את הסיטואציה שבו אחרי זה אפשר להוציא את הרווחים מסניף, מסין, איך מוצאים כסף מסין. הבעיה משנת 2009 הייתה איך מכניסים כסף לסין. הסינים לא רוצים כניסת כסף, הם לא רוצים שבן אדם, רצינו לתת הלוואת בעלים לחברה שלנו ב-2009, הם לא היו מוכנים שהכסף ייכנס פנימה. הם שומרים את המטבע שלהם בעצם לא בשער האמיתי, ולכן השער הרשמי הוא זול לעומת השווי. היום סין מלאה בכסף, היום הסינים שמדברים איתם, אומרים להם, אוקיי, אנחנו מוכנים לתת לכם שליטה, ואנחנו רוצים לקנות שליטה על כל הרשת שלכם בישראל, פולין והכל. אלה השפות. מכתשים אגן, זו הייתה דוגמה קלאסית. מכתשים אגן היום נמצאת בשליטה סינית, וכל גורם סיני שמדברים איתו מנצל את השיחה, אוקיי, אנחנו נעשה משהו בסין, אבל תעזרו לנו למצוא חברות ישראליות. הסינים כרגע בתהליכים של התפרסות על העולם. נושא נוסף במסקנות זה גמישות והתאמה מקומית. אז בפולין, קודם כל בישראל נכנסנו לקוסמטיקה יוקרתית, בפולין חצי, רק בביסום, בלי קוסמטיקה יוקרתית. בסין, במקום הראשון, נכנסנו בכלל כמעט בלי קוסמטיקה. במקום עכשיו בבייג'ינג, שזה אזור עשיר, המבנה הולך להיות מבנה שדומה לפולין. תעלולים שלומדים לאורך הדרך, כמו הקיר הבלתי נראה מפולין, שימש אותנו בסין, כשקופת החולים הסיניות דרשו הפרדה בין אזור התרופות לאזור האחר, כדי שמבוטחים לא יקנו שמפו וישלמו במרשם. השארת מקום לתיקונים. בוודאות אנחנו נעשים כניסה למדינה חדשה, מקור שדורשת לעשות טעויות. והאמריקאים בקטע הזה זה לא מיהירות, אבל הם משכפלים לחלוטין את המודל האמריקאי ולרוב מתרסקים. מי שמאוד מאוד חזקים בזה זה ההולנדים. הרשתות ההולנדיות, כמו הימאים ההולנדים, הספנים ההולנדים, מגיעים בכמויות קטנות, מתאימים את עצמם למקום,
ובדרך כלל תופסים פנים אחרות ונראים אחרת בכל מדינה. אנחנו יותר קרובים למודל ההולנדי, הצרפתים נוחתים רשת קרפור כשנחתה בפולין, זו הייתה שכונה צרפתית עם 50 משפחות שנחתו שם, אנחנו בפולין היינו עם 3 משפחות, בסין זה הולך להיות 2, ככה בסיבוב הקודם היינו עם ישראלי אחד. ההתאמה המקומית מאוד מאוד חשובה. עדיף להתחיל מבסיס קיים כדי לא להגיע ל-20 מיליון דולר של פולין שהתחלנו מכלום. בסיס קיים מאפשר להמשיך להריץ רשת קיימת שהיא רשת פחות או יותר מאוזנת ולעשות את הניסוי על סניף אחד, ואז הניסוי הוא בשוליים ולא בנייה של מערכת שלמה שיושבת על סניף אחד. והכי חשוב, נחישות ואורך נשימה. ולצורך זה גם מקבלים אורך נשימה מזה שלא מתחילים בגדול ופותחים 50 סניפים וההפסדים הזה מנקיים, וגם לא מסתמכים על הלוואות, אלא כל הפעילות שלנו הייתה מבוססת גם בפולין לאורך השנים האלה על הון עצמי, הבנקים, ישיבות שוטפות פעמיים בשנה, אבל רק על מנת, על חשבון קרדיטורי, ולהרגיל אותם איך נראים הדוחות וכמה התחזיות מדויקות וליצור את יחסי האמון. רק לפני חצי שנה, זו היה פעם ראשונה שירדו ערבויות ופולין עומדת על רגליה מול הבנקים. זהו, זה הניסיון שלנו מיזמות בינלאומית בתחום Very Low Tech. איפה התחנה הבאה? תראה, קודם כל סין עצמה היא מלאת תחנות, כי אם אנחנו מצליחים בבייג'ינג, אז שנגחאי ושני ג'יאנסו והמחוזות סביבה, זה מביא שם 70 מיליון איש יחסית עם הכנסה גבוהה באירופה. יש לנו גם, הבעיה העיקרית שלנו, בעיה של טיילנס, כמה כוח אדם אפשר להוציא החוצה. כרגע המדינות היחידות שעונות על הקריטריונים הם אוקראינה וברית המועצות. אוקראינה קצת משתעלת עכשיו, וברית המועצות... רוסיה. מה? רוסיה. רוסיה, נכון. ברוסיה עכשיו מתחילה תקופה קשה, וזה פתאום הדליק, העבירו אותה בעדיפות גבוהה, כי עדיף להיכנס למדינה כשהתקופה לא טובה, ובתחום התרופות שם יש כרגע איזושהי התרסקות. גם שם הממשלה הבינה שצריך להוריד את המרווחים, כי האוכלוסייה מזדקנת וההוצאות הולכות וגדולות, וצריך להקטין את המרווחים של כל מי שמשתתף בחגיגה הזאת. אז בתי המרקחת ברוסיה עכשיו משתעלים כולם, וכרגע אלם... מה? קר שמה תמיד. לא, אתה צודק, קר שמה עכשיו במיוחד. אז כרגע התכנון היה שהקבוצה הרוסית שמדברת כרגע תגיע ארצה, והם גם דוחים את הגעתם. אני מניח שאם סין תשגשג, אז אנחנו בעיקר נשקיע שמה, כי כבר ראש הגשר קיים. כמה רפואה סינית מול הרפואה הקלאסית? רפואה סינית היא כרגע 20% מהרפואה בסין. זאת אומרת, 80% מהשוק זה תרופות מערביות. בבייג'ינג יש 15 סניפים, הרעיון הוא לאסף 6 מהם לפורמט שלנו. לראות. סופר, תמיד מתבססת על תרופות, או שהיא יכולה גם ללכת על חלק של כל המוצרים הנלווים? הרעיון זה השילוב, ובפולין סירבנו לפתוח, כי כל מהלחץ שלהם במקור היה לגרום לנו לוותר וללכת על בלי תרופות, אבל בלי השילוב הזה אין לנו ייחודיות. יש כל מיני ענקים גרמניים שההתמחות שלהם זה דרוגרי בלי תרופות. באירופה דרגסטור זה בלי תרופות, זה נקרא דרוגרי. לא בארץ. מה? איך התמודה מתחלקת בארץ? בארץ ממחירות סופר פארם, תרופות מרשם זה רק 16% מהמחירות. כללית לא, אתם לא... אנחנו מחזיקים כללית בחצי מהסניפים. זה היה שבירה, בשנת 94 עשינו מיזם, התרופות לא בבעלותנו. אז יש ארון ששייך להם, ואנחנו מקבלים סכום קבוע על כל... בגלל השוק מול הרצחקנים השולטים.
סופר פארם ולהיות שם ניו פארם. השוק הרלוונטי שלנו באמת לא, כאילו, אנחנו מדברים על המתחרים בתור שלושה שווקים נפרדים, השוק של התרופות, ששם זה בעיקר מלחמה מול קופות החולים, עם הבתי מרקחת שלהם, שוק הקוסמטיקה שזה מול הדיוטי פרי בעיקר, והמשביר לצרכן, והשאר זה רשתות המזון. אם מסתכלים על הסך הכל, המתחרה העיקרי הוא סופרסל, סופרסול, 70 וכמה אחוז מהמגוון שלנו, מהמחירות שלנו, זה מוצרים שנמכרים בסופרסול. כשהסופרסול הוצאת למבצע על חיתולים, זה ראש בראש, זה גדלים זהים לנו, פחות או יותר שחקנים בגודל זוהה בתחומים שלנו. ניופר בחמישית, והיא יכולה להיות מבצע הכי חזק שלה, על המחירות הוא לא משפיע, היא מתחרה בעיקר בתחום הנדלן, כשבאותו קניון אנחנו רוצים לפתוח והם רוצים לפתוח, אז הם מעלים לנו את מחירי הסחירות. איך ההשפעה של הרכישה דרך האינטרנט, רכישות האינטרנט? האינטרנט הוא עדיין לא פקטור, הוא יהיה, ללא ספק הוא יהיה. אנחנו מעדיפים לא לקדם את התחום, אלא להמתין כשלא תהיה ברירה. אנחנו יודעים שהחלום הרטוב של הלקוחות זה שאפשר יהיה לקנות מוצרי סופרפארם באינטרנט, אבל כשאנחנו בודקים מה החלום הבאמת באמת רטוב, אז זה מזון תינוקות וחיתולים. מזון תינוקות מפסידים 5%, על חיתולים אנחנו מפסידים 20%, ותרופות מרשם שלא מרוויחים עליהם בכלל. אז אין לנו, כרגע הגורמים האלה הם הגורמים שאנחנו לא מרוויחים עליהם ומייצרים את התנועה, אבל אם בן אדם יזמין את המוצרים האלה, אנחנו די נהיה בפשיטת רגל. בשנת 2000, כשהיה נראה שהאינטרנט הולך לכבוש את הכל, אז הקמנו מערכת של אי-קומרס באינטרנט, אבל לא הרמנו את השלטר, אלא השקענו באתר פי אלף ובעוד מיזם של איזי פייס, כדי להיות קרובים לשוק ולהרגיש מתי הזמן הנכון להרים את השלטר. והזמן ההוא לא הגיע, והמשכנו להחזיק את האתר ואת כל המבצעים לנהל בו בלי שלקוחות ראו אותו, ואחרי 3 שנים העברנו אותו לאחסנה היבשה, ואחרי עוד 2 זה כבר נגמר, ועכשיו אנחנו בונים את האתר החדש, ונראה אם נעלה את השלטר או לא. סין, יכול להיות שאנחנו נמצא את עצמנו, שעל 100 סניפים של בייג'ינג, אולי אנחנו נקים שם דווקא פלטפורמה גדולה של אינטרנט. מזון תינוקות בסין, 17% ממנו נמכר דרך האינטרנט. צריכים להבין בכלל תופעה בסין. בסין יש ילד אחד לכל משפחה. זאת אומרת, 4 סבים וסבתות, יש להם נכד אחד. כלומר, על התינוק הזה. הוא נקרא דיקטטור או האמפרור, יש להם כל מיני שמות, אבל אחד מהדברים שנגזרים מזה גם שמזון תינוקות נורא יקר. חבילת מזון תינוקות עולה בסין 300 RMB, זה 150 שקל. זה מחירים מטורפים. בכניסה לסין, בביקורת הקסטום, כמו שפה אסור להביא יותר משני עינות, אסור להביא יותר משתי פחיות של מוצרי תינוקות. תודה רבה לכם.